אם נאפשר למרכז קשר, זה עניין של תקנים. זה עניין, יש מרכז קשר, הוא פשוט סגור, כי היום אין את העובד הסוציאלי שיפתח אותו. זה המצב בשטח, ואני נדהמתי כשגיליתי אותו, ואני אומרת את זה כאן, שלדעתי זה אחד הכלים שאנחנו צריכים להתייחס אליו, כי מרכז קשר הוא בהחלט אחד הפתרונות למצב שהוא גם התחום האפור שאני לא בטוח. מה, של ניכור הורי? להפך, הוא יוצר ניכור הורי. בטח שהוא יוצר. לא, אז את לא הבנת את הסיטואציה. גם הוא יוצר. סליחה רגע. אנחנו מדברים על סיטואציה שאחד ההורים ממריד את הילדים נגד ההורי השני, אוקיי? וההורי השני הוא זה שאצלו הילדים רוב הזמן, ואצל ההורי הממריד הם פחות, או ההפך, אוקיי? אבל בדרך כלל זה ככה, כי מן הסתם ההורי שרואה פחות הילדים רוצה ליצור שינוי, ממריד את הילדים נגד ההורי השני. רגע, סליחה, סליחה. אני חובה, אז אני מדברת על סיטואציה כזאת שהורי שרוצה להמריד את הילדים נגד ההורי השני כדי לקבל כמה שיותר שעות עם הילדים.